שלום, אין היה. ברכות ט' שין א'. אמר לי, מייקי אמרת? שאל השליט את רב ששת, את רבי שילה. מה אמרת? הוא אמר שלך שבע גדולה וכו'. אמר לו, אחי כאמינה. אמרו לו, מה אמרת? אמר לו, אמר להם, אחי כאמינה, כך אמרתי, בריך יח רחמנה, ברוך השם. זה יהיה מלכותא דערה כמלכותא דרכיה, ששם מלכות הארץ כמלכות השמיים. ויהיה לכם שלטנה, ונתן לכם שלטון ורחמי דינה, ושאתם אוהבים את הדין. אתם אוהבים לעשות משפט. רש"י, ורחמי דינה אוהבי משפט. רחמי זה אוהבי. אתם אוהבים משפט. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה. כי כבר ראינו כבר כמה פעמים שהשם רוצה שיהיה משפט בארץ. הוא לא רוצה שיהיה עוול. הוא לא רוצה שאנשים יהרגו אחד את השני ויחמסו אחד את השני. הוא רוצה שיהיה צדק ויושר על אדמות. אבל אדם, לאדם זאב, הכל מלא פראות. והשלטון, הוא עושה סדר וצדק. אמנם לא שלם, אבל זה יותר טוב מג'ונגל ומהפקרות מוחלטת. יכול להיות שהוא לא עושה את זה לשם שמיים, אז זה לא לשם שמיים. לשם סדר, סדר, אבל בפועל, מלך אנגליה, מלך סין, לא משנה, הם עושים סדר מסוים. אפילו שלטון, עריץ וכולו, הוא יותר טוב מאשר ההמון. ההמון, כל אחד, כל דלים כבר. כל אחד יכה את חברו, הכי חזק, ייקח לו את רכושו, ייקח לו את אשתו, ואיך נחיה? כמו שחיות, חיות היער. שכל אחת אוכלת את השנייה. הדגים בים. דג אחד, דג גדול, דג קטן, אוכל אותו. זה נורא ביום. ואם יש שליט, הוא עושה צדק וסדר מסוים. אמרנו, חלקי, כן, גם הוא עושה עוול, כן, זה לא לשם שמיים, כל הקושות נכונות. אבל בפועל, נתת. הצער המרושע ברוסיה הוא יותר טוב מההמון שמתנפל ועושה פוגרומים. סדר מעוות הוא יותר טוב מאנרכיה. מה זה אנרכיה? אי סדר. מה זה אי סדר? אין מלך בישראל וכל איש כישר בן אבי עשה. לא היה לנו מלך. שפוט השופטים, כתוב שלוש פעמים הפסוק הזה. פילגש בגבעה.
היא באה אישה הזאת וכולם אנסו אותה. אחר כך באו, הרגו כל שבט בנימין. איש כישר ונביא יעשה. ופסל מיכה, הוא עושה לו פסל עבודה זרה. דת פרטית. נורא ביום. כתוב, אין מלך בישראל. כל איש הישר ונביא יעשה. אז אנחנו כמובן רוצים מלכות קדושה, אידיאלית, עליונה, ושפעת, בצדק, גדלים, ומשיח. אבל בינתיים, ברוך השם, שיש סדר. ובתפילה, בסידורים, בחוץ לארץ, הייתה תפילה למלך. הקדוש ברוך הוא יברך את המלך, יברך את המלכה, יברך, יברך. זה גם הכרח כדי למצוא חן, אבל זה גם אמיתי. סידורים ישנים בארץ יש. יברך את המלך ג'ורג', מלך אנגליה. אבל האנגלים חיים, אני יודע, אני יודע. אבל פחות מהפוגרומים שעשו ערבים. זה בחברון ותרפ"ט וזה פחות מרושעים. אז זה גם אמיתי לברך את הבריטים. אם כן, אומר הרב, שהשכלה אנושית ואורחות הצדק המוסכמות על פי שיקול דעת נבונים הם מתאימים לאורחות הצדק שהם דרכי השם שעל פיהם יסד ארץ. המשפטים של הגויים, של המלך, של בתי משפט הם מתאימים לאמת האלוקית העליונה. כי הוא אמר, מלכותא דערא, כן מלכותא דערכיה. לא מתאים 100%, כמובן. אבל הרבה מתאים. כל המערכות המשפטיות והחוקתיות של כל העמים, שיש על זה ויכוחים מהבוקר עד הערב, הם לא כל כך שונים אחד מהשני, והם, איך אומרים, קרובים במידה רבה לרצון השם. יש מחלוקות בארץ עכשיו, בחירות, המפלגה הזאת, המפלגה הזאת, המפלגה הזאת. אגיד לכם סוד, כל המפלגות אותו דבר, אומרות אותו דבר. מפלגות מתחלפות, השלטון מתחלף, ראש הממשלה מתחלף, אבל כולם עושים אותו דבר. לא, זה ימין וזה שמאל. נו, ידוע. לא תסור מן הדבר אשר יגיד לך ימין ושמאל. אפילו החכמים אומרים לך על הימין שהוא שמאל ועל שמאל הוא ימין. תאמין. השמאל הוא לא כל כך שמאל, הוא ימין. הימין לא כל כך ימין, הוא שמאל. מי עשה חורבן ימית? ממשלת ימין או שמאל? ימין. מי עשה חורבן גוש קטיף? ממשלת ימין או שמאל? ימין. מי עשה מלחמת ששת הימים? ממשלה ימין או שמאל? שמאל. מי עשה מלחמת ים הכיפורים? שמאל. מה הולך פה? מי עשה מלחמת השחרור? שמאל. אז השמאל הוא עושה מלחמות, והימין הוא מפקיר שטחים? מה?
הם לא יודעים בין ימינם לשמאלם. כן, ערבים, זה כל מפלגה, זה הבדל דקיש, שאף אחד לא מבין בדיוק. כמובן, גם הבדל דק, זה גם חשוב, הכל חשוב. זה מדינה, זה צורה, הבדלים דקים. מכריע. לכן צריך להצביע בצורה נכונה. אבל סך הכל, המפלגות הן די קרובות אחת לשנייה. ומה שעושות כל המפלגות בארץ, זה לא 100% רצון השם. אבל אני לא יודע, 80%, לא יודע איך מודדים. וגם מדינות אחרות. זה התקדמות. לעומת מה? לעומת שאין מלך בעולם. ואז יש קבוצות שודדים. מתנפלים, עושים מה שרוצים. או על הים, פיראטים, שודדי ים. תופסים ספינה, גונבים את הכל, שודדים את הכל, הורגים את כולם, אונסים את האנשים. זה נורא. עשית את זה כל החיים שלך, הם תלויים מנגד. כמו חיות. אז יש פילוסופים אומרים שהאדם הטבעי חי ביער, היה נפלא וטוב. אחר כך התגבשו כחברה, התחילו תחרויות לרצוח את אחד את השני. המצב הטבעי הוא נפלא. זה הפילוסוף רוסו. יש אומרים איפה. המצב הטבעי זה ג'ונגל אחד גדול. ויש חברה, יש חוקים, יש סדר, יש עזרה, זה טוב. יש אומרים שניהם לא נוחו טובים, יש אומרים, אבל בגדול, ההשכלה האנושית, מה זה השכלה האנושית? השכל של האנשים. השכל של המלך, של ה... של בית הנבחרים באנגליה, באמריקה. הוא בסדר. הוא לא בסדר בשביל סוגיות עמוקות. אבל הוא בסדר בשביל להחזיק מעמד יום יום. השכלה אנושית. מוחות הצדק. החוקים שלהם. הם המוסכמות. על פי מה זה נבחר? לא על פי השם. אלא הסכימו ביניהם. הצביעו, הסכימו. המלך לא עשה הצבעה, אבל הוא רואה שזה מה שמקובל. המוסכמות על פי שיקול דעת נבונים. לא על פי שיקול דעת מרושע ומעוקם של היטלר, אלא נבונים. זה מחלוקת עם גויים ששופטים על פי שבע מצוות בני נוח, כי זה אחד משבע מצוות בני נוח, דינים. על פי, אבל איך הם יודעים? מחלוקת הפוסקים. יש אומרים, הם יכולים לשפוט מה שהם רוצים. בתנאי שיהיה נבון, ישר, לא עוול, לא... אדם ישלם 100, יהודי 200. או אדם ג'ינג'י ישלם פחות, לא. צריך איזה צדק. יש אומרים לא, הם צריכים לפסוק על פי שולחן ערוך. וזה איך השופטים יפסוקו על פי שולחן ערוך? מה ילמדו בישיבה יוצא 20 שנה? לא. וזה תלמיד פה שיודע אנגלית, תרגם להם. תמצית
והשולחן ארוך, וגמרנו. ככה, במקום מלגה. ישלמו לו, ויהיה להם איזה... כמו שעשה הרב הרצוג, שלפני שהרב ראשי בארץ, הרב ראשי של אירלנד, כתב ספר משפטי כזה עמוק, באנגלית, Major Trends of Jewish Law, הקווים הראשיים של המשפט הגוי וכו' וכו'. אבל יש אומרים לא, הם יכולים להמציא מה שהם רוצים, אבל בתנאי שיהיה ישר. מיסים גבוהים, מיסים מנוחים, אין בעיה. אבל צריך אמות מידה שוות. אפשר לומר, עשירים יותר מיסים, עניים פחות מיסים. אפשר לומר. אפשר לומר כולם אותם מיסים, אפשר לומר. אבל אפשר לומר לא יודע מה, הכושים יותר מיסים והלבנים פחות מיסים. זה לא ישר. צריך שיהיה נבון. מה שהגויים מסדרים. ושיקול דעת נבון. חוקים ומשפטים, זה מכוון לשם. אם זה ככה, אז מה אכפת לנו שבמדינת ישראל יש משפט גוי, מערכות של גויים? כי לנו יש מן התורה, מן התורה זה שווה פי אלף. אז יש שתי קיצוניות. קיצוניות אחת, אין הבדל אם זה תורה או זה טורקי. לא. קיצוניות הפרפוכה. החוק האנגלי, החוק בארץ, הוא לא שווה כלום. לא, לא נכון. הוא שווה, וזה שווה הרבה יותר. הן מתאימות לאורחות שדה הצדק. סך הכל, הם מנהלים את העולם. בצדק. אנחנו שמחים מאוד שזה ככה, שהם דרכי השם. מה זה דרכי השם? מידות הקדוש ברוך הוא. הצורה שהשם פועל, שעל פיהם יסד ארץ. השם הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. והם, בבינתם, הבינו מה הם דרכי השם, שכך השם יסד ארץ. גם אם הם אתאיסטים, גם לא, הם מכוונים אל הדברים האלה במידה מסוימת, מידה רבה, מידה מסוימת. והם יסודי התורה גם כן. זה תורה. ההיגיון הישר, בשכל הישר, במוסר הישר של מלך בבל, זה תורה. למה? דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ שקדמה לתורה זה חלק מהתורה. מה זה דרך ארץ? בינה טבעית, מוסר טבעי. זה חלק מהתורה. ולכן לפעמים הגמרא אומרת, למה לקרא? סברה. וכמה פעמים הזכרנו את היסוד הזה, האם התורה ניתנה לטיפשים או לחכמים וצדיקים? או לטיפשים ורשעים, לחכמים וצדיקים. אז בשביל מה ניתנה תורה? בשביל דברים שגם אם אתה חכם וצדיק, אתה לא יכול להבין. זה מעבר, מה שנקרא בלועזית, טרנסנדנטי. כלומר, מעבר ליכולת האנושית, השכלית, המוסרית. בשביל זה ניתנה תורה. במיוחד החוקים שבתורה. משפטים? אפשר להבין. אבל יש חוקים. שעטנז. אתה לא יכול להבין. כמה שאתה אדם ישר וחכם וצדיק. מה הבעיה, שעטנז? מה הבעיה? מה הבעיה אם אני שוחט ככה או שוחט ככה? זה חוקים. ויש דברים, משפטים, למה לקרוא?
סברה. הרבה פעמים הבאנו דוגמאות שהיה צריך להבין משהו מסברה. מה? אתם לא הרגתם את בעות בניין? כעס על פקודי חיל. אבל לא אמרת לנו. מה כל דבר צריך לומר? צריך להיות ילל. לא צריך לומר כל דבר. הרי הם גרמו את כל הדבר הזה. אז צריך להרוג אותם. אתם לא מבינים לבד, נו באמת. השם אמר למשה רבינו, לך ללחם במדיין. הוא לא הלך, שלח פנחס. למה הוא לא הלך? כי היה אורח הרבה שנים במדיין. וצריך הכרת טובה. אבל השם אמר לו ללכת. כוונה שהוא ישלח מישהו. אבל זה לא כתוב. אבל לזריר שכל. אז דרך ארץ קדמה לתורה. אבל התורה באה אחרי דרך ארץ. התורה הרבה יותר גבוהה מהדרך ארץ. דרך ארץ זה קומה א', התורה זה קומה ב'. אם אתה בונה קומה, או זה יסודות, אתה בונה קומה א' ולא קומה ב', אתה מפסיד. אתה בונה קומה ב' בלי קומה א', וזה הכל קורס. לכן, סברות ישרות. הרמב"ם אומר, איך אני פותר בעיות חדשות? וזה חשמל. אז יש 13 מידות שהתורה נדרשת בהן. כלומר, אנחנו לומדים גמרא. רואים הרבה פעמים הגמרא מוכיחה דברים, לא על פי 13 מידות שהתורה נדרשת, אלא איך היא פותרת? סברה. אבל זה לא 13 מידות. 13 מידות זה מעל הסברה. אבל זה לא שולל סברות רגילות. מה עושים מהחברו על הבריה? איפה זה כתוב? למה לקרוא סברה? אני אומר שהחולצה שלך שלי, מי צריך להוכיח? הוא צריך להוכיח שהיא שלו? לא, אני צריך להוכיח שהיא שלי. יש לך בעיות, אתה רוצה לשנות? תביא הוכחות. מי שכואבות לו השיניים שילך לרופא. ולא הרופא צריך לבוא. אולי כואבות לך השיניים. מה אתה נכנס? לכן, הסברות הישרות. זה חלק מהתורה. אז בשביל אני צריך גמרא. יהיה לי סברות ישרות. אבל לגמרא יש סברות יותר עליונות, יותר נשגבות בתורה. לא רק סברות ישרות, מעל. לכן, מה שהגויים אומרים סברות ישרות, זה תורה. אני שמח שהם על פי תורה, וגם בכיוון השני. וגם אני אגיד סברות ישרות. זה יהיה תורה. יש בגמרא. הוא שלח את בנו מקסרי לטבריה ללמוד תורה. הוא ראה שאין חברה קדישה, התנדב בחברה קדישה. לא, לא זה לא מה שרציתי. אחד הלך לישיבה, הרב לימד איך מקנחים בשירותים. לא עם עשבים, זה שורט. אלא עם אבנים חלקות. לא אלא אני הרבה שימוש, היה סיפור, אז לכנן. חזר הביתה. לא, אז הוא אמר, מה זה ישיבה זה? במקום ללמוד תורה, מלמדים אותנו, איך לכנך בשירותים, מה זה פה, גן ילדים? חזר הביתה. אמר לו, אביב, למה חזרת? במקום ללמד תורה, מלמדים לוקח שירותים. מה, זה מה שהם מלמדים שם?
לא ידעתי, הייתי שולח אותך לפני כן. הם מלמדים אותך לא למות. אדם הוא לא יקנח טוב ויקבל מחלות. אז הם מלמדים אותך את זה, הוא ישרוד את עצמו. אחר כך, הצואה גורמת זיהומים וזה. רגע, והבן לא הבין את זה? אז מפרשים של עין יעקב אומרים, הייתה מחלוקת ביניהם. כולי אלמא לא פליגי שצריך ללמוד איך לקנח בשירותים. המחלוקת היא האם זה תורה או זה לא תורה. אבל זה נצרך לתורה. פה סידרנו בשירותים משפריץ. עולה 45 שקלים. האם המשפריץ הזה זה תורה או זה עוזר לתורה? במקום מפלפל בזה את השפריץ וגמרנו. שיצא נקי. הפלישתים זוכרים מה שקרה להם. היו להם במקדש שלהם עכברי זהב ותחורי זהב. היה להם מחלה תחורים, מחלה קשה. אז הם החליטו שזה אל, היה להם תחורי זהב. אבל מה זה קשור לעכברים? האדם היה הולך לשירותים. העכברים היו נושכים אותו מלמטה. ומזה היו לו דחורים. לכן היו להם דחורי זהב ועכברי זהב. הפלישתים. זה המחיר של הלכלוך. אז זה חקירה. האם להשתמש במשפריץ, שלא יודע איך קוראים לזה בעברית. לא קוראים לזה בעברית, משפריץ. מה? לא, בידנית זה מורכב על האסלה ולא רוצים לנקות. זה כבר יותר מיתו, זה כבר חומרה. אז זה מתיז, לא משנה. האם זה תורה או זה הכנה לתורה. אבל פעם לא היה כזה. אבל הרבה פוסקים ספרדים פוסקים שצריך לקנח עם מים. פוסקים אשכנזים לא מכריחים, אבל אומרים זה יותר טוב לקנח עם מים. כמו שכתוב, ומצואתו לא רחץ. אבל פוסקים ספרדים רוצים מים. אפילו שפוסקים ספרדים מים עם סבון. אפילו בשבת. כי אשכנזים אוסרים סבון בשבת. רק סבון נוזלי. אבל יש פוסקים ספרדים, מתירים סבון. גם מוצק. ולשירותים, כן. עם סבון ומים. שיצא נקי. הסימן שהלבנים של האדם, גם בסוף היום, הם לבנים. לבנים, לבנים. סימן שהוא מקנח, כמו שצריך. איפה שנמצאים ואין משפריץ, יש שקולטים מים מהניאגרה, נכון? אבל זה מגעיל. יש שמרטיבים את הנייר בית שימוש בברז. מנקים עם נייר בית שימוש, ברטוב, גם בשבת. יש עוד יותר טוב ממים, רוק. כי מים, הנייר בית שימוש נקרא. רוק הוא לא נקרא, ורוק הוא רך. שמים רוק על הנייר, מנגבים. רוק. טוב, הלכות שימושיות. בית שימושיות. טוב, אם כן, אז יש מחלוקת. איך לקנח בשירותים? זה תורה או זה לא תורה? לא, זה תורה או זה רק חיים? לא למות. זה לא תורה. זה כדי לא למות. תורה זה מעל לא למות. קודם לא למות. עכשיו שאתה חי, נראה מה אתה עושה בחיים. זה קדושה עליונה. אם כן, והם יסודי התורה גם כן.
השכל הישר, שהתכלית העולה מהתרבות והיושר האנושי, אם זה תרבות אנושית ישרה, יושר אנושי, לא כל מה שיש אצל הגויים זה תרבות ישרה, יש גם תרבות מושחתת לחלוטין, כמו בימינו, זה נורא והיום. בגלל זה הסמארטפון והאינטרנט, 2 מיליון אתרי זימה, 2 מיליון, וילדים קטנים, ילדים קטנים מגיל, כשהוא נולד, קופ, שמים לו ממול מסך, ככה הוא יושב בשקט וזה. מטורפים לגמרי, הוא נולד עם סמארטפון. זה בנס שהוא לא יוצא מבטן אמו בחדר לידה וממקים ומסדר. אבל מיד מצמידים לו. וזה שם מלא לכלוך שאי אפשר לתאר. אז אמרנו שכל תרבות, אבל תרבות אנושית ישרה, יושר אנושי, היא אותה התכלית עצמה, העולה במעלה יותר גבוהה מעול מלכות שמיים ועול מצוות. זו אותה מטרה. אז אם זו אותה מטרה, למה אני צריך? או פה הוא עונה, שבתורה זה מעלה יותר גבוהה. על ידי, מתוך עול מלכות שמיים ועול מצוות. מדרגות. אנחנו טוענים שהסתכל בתורה וברא את העולם, אז המציאות היא תורה. אין הבחנה בין המציאות לתורה. כן, אבל... ההבחנה הזאת היא מלאכותית. כן, אבל הכל תלוי. איך אדם מסתכל על המציאות? אני מסתכל במציאות, בשולחן, בקוס, בפוליטיקה. מה אני רואה? איך זה הפסוק? ראו מי ברא אלה. מי זה הפסוק? איך זה? שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אני מסתכל ואני רואה ריבונו של עולם. אפלטון מסתכל, רואה אידאות. אריסטו מסתכל, רואה תכלית. מרקס מסתכל, רואה מלחמת מעמדות. שלמה אדם רואה? הפילוסוף הגל, הוא רואה דיאלקטיקה. של מה אתה רואה בעולם? אתה מסתכל על בן אדם, מה אתה רואה בו? אחד תמים, הזדמנות לרמות אותו ולשדוד אותו. או אחד תמים, אני אלמד ממנו. או אחד תמים, אני אעזור לו. של מה אתה רואה? שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. מי? אלה? אלוהים. זה לא אני מצאתי, חזרנו. מי אלה? אלוהים. והעובדי בעוד זרה אמרו, אלה אלוהיך ישראל. בלי מי. אז זה שאלה, בוודאי, אדם יכול להסתכל בעולם ולראות את ריבונו של עולם. אבל שאם זה מה שהוא רואה, יתר על כן. השם מסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. אבל התורה היא הרבה יותר מן העולם. הנגר עשה את השולחן. אתה רוצה להכיר אותו? הנגר, שידוך. לא, אני מסתכל על השולחן. אבל הנגר הוא יותר מהשולחן.
הרבה לילה לילה מהשולחן. אז האור האלוקי הוא הרבה יותר מן העולם. הוא כמו שהוא מביא בספר נפש החיים בשם תיקון זוהר. העולם הוא כמו נעל. הוא לא תופס את כל האור האלוקי, את הנעל. הרב קוק כותב באורות, קצה שרוך הנעל. יודעים, הפלסטי הזה. נעל זה הרבה, קצה שרוך הנעל. לכן, אם יש לי מבט, נכון, אז אני פוגש בעולם את ריבונו של עולם. אבל אם אין לי בגלל, נכון, אני יכול לפגוש דברים אחרים. ב' גם כשאני פוגש, אני פוגש קצת. כי התורה היא מלפני העולם, והיא אחרי העולם, והיא מעל העולם, וכן הלאה. אז הוא מביא משל, הנציב מוולוז'ין. אחד בא להודיע לחתונה עם חברו. פתאום הוא רואה שחברו מסתכל על מישהו, מתרגש, מתעלף, הולך אליו, ודין אומר לו שלום, חוזר גמרי לילה לילה. טוב, אז גם אני אלך, הולך שלום וזה, שום דבר. הוא אומר, למה לך זה? זה הרב הזה. 20 שנה אני לומד את הספרים שלו. כל החיים שלי זה בגללו. עכשיו אני פוגש אותו. אתה לא למדת ממנו כלום. אני אומר, שלום, שלום. אז כדי לפגוש את ריבונו של עולם בעולם, צריך ללמוד את ריבונו של עולם הרבה שנים. ואז אתה מסתכל בעולם, פוגש ריבונו של עולם. אבל מי שלא למד ריבונו של עולם, הוא לא רואה אותו בעולם. כי אם הרמב"ם אומר, אתה מסתכל בעולם, פוגש ריבונו של עולם, אז למה אלה שיודעים טוב את העולם, פרופסור למדעים באוניברסיטה, הם לא צדיקי הדור? הם לא רואים אותו. הם גם לא יודעים מה יש לראות. אז יש הבדל בין ניצוץ קלוש של התורה ועצם התורה. אז יכול להיות הגויים זה ניצוץ קלוש, אבל הניצוץ הקלוש הזה הוא שווה הרבה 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 הרבה. כמו שאמר איינשטיין פעם, משל דומה, כל מה שאנחנו יודעים במדע זה משחק ילדים, זה ילדותי. אבל הילדותי הזה הוא הכי הדבר הכי גדול שיש לנו. הנה הילדותי הזה, יש חשמל, יש זה ויש זה. אבל זה עדיין דל. אבל גם הדל הזה, זה טוב. אתה הולך במדבר, לא אכלת אחר שבוע, מישהו נותן לך לחם. תודה רבה. מה, לחם? זאת אומרת, תודה רבה. לא הביא לך ארוחה כמו פה. תודה רבה. יעקב אבינו נתן לי לחם לאכול, בגד ללבוש. בגד אחד. לא כמו ימינו, אדם יש לו כל כך הרבה בגדים, זה כבר לא נכנס בארון. מושך בגד אחד מארון, כולם באים איתו מרוב צפיפות. וגם כתוב, למה כתוב? לחם לאכול ובגד ללבוש. ודאי לחם לאכול, אלא מה לעשות? בגד ללבוש, ודאי ללבוש. לא, כי יש אנשים, יש להם בגד, לא ללבוש, הוא בארון. ויש אנשים, יש להם לחם, לא לאכול. אלא מה הם עושים איתו? לא אוכלים אותו, זורקים אותו. במיוחד שבישיבה הזאת, כל התלמידים, יש להם בעיות חניכיים, לכן הם לא יכולים לאכול את הקצה של הלחם העגול, כי זה קשה, צריך, ויש להם כולם בעיות חניכיים, השיניים שלהם הם נודות, אז הם יכולו לזה, ויבלו להם השיניים,
אז תמיד משאירים את הקצה. כי אין להם שיניים, מה נעשה? לא, יש להם שיניים. כשיהיו זקנים, לכן חוסכים את השיניים, כדי שיהיה להם שיניים כשיהיו זקנים. אז זה לא לחם לאכול, זה לחם לזרוק. זורקים את הקצה. לא, לחם לאכול, בגד ללבוש. נכון, זה לא הרבה, אבל זה, אם יהיה לחם לאכול, בגד ללבוש, לחם לאכול. אתה תציל 800 מיליון אנשים במין האנושי, שאין להם לחם לאכול. בגד אני לא מדבר, זה חבל, סמורתי. כן, הוא רצה לשחק. כי אכלת לחם, בסדר. אני אעשה עכשיו לאכול את הסוף. מה את זה? אם אנחנו אומרים שהגויים יכלו לבד לחשוב דרך הארץ הזאת של המשפטים, אז מה החידוש של התורה שניתנה לישראל? נו, זה שאלנו אולי 5-6 פעמים, אמרנו. זה יותר גבוה, שתי קיצוניות. נכון, הסברנו. אולי 10 פעמים הסברנו. אז זה 11 פעם, כי זה באמת נושא חשוב. שאלה שנייה, דוגמה, התורה באה להגיד לנו דברים שאנחנו לא היינו חושבים לבד, אבל ברמח"ל, כשהוא מדבר על עולם הבא, אז הוא אומר סברה, כי מה עם חיי אדם, הוא אומר שזה דבר סברה, שאדם רגיל היה חושב על זה. זה סברה שיש עולם הבא, נכון. אבל מה זה עולם הבא? זה אני לא יכול לדעות בסברה. אבל שיש עולם הבא, הוא אומר, כן. השם לא ברא את העולם בשביל העולם הזה. העולם הזה מלא צרות, זה איזה מין עבודה זו. סברה. שיש עולם הבא, אבל מה זה עולם הבא וכן הלאה. לא אמרתי שכל מה שכתוב מסילת ישרים זה מעל הסברה. יש מסילת ישרים דברים של סברה, ויש דברים לא של סברה. וגם שם הוא אומר בפירוש. הסברה אומרת, נכון? אז הקושיה נופלת, לא מתחילה. הוא אומר את זה בשם הסברה. והוא אומר גם אותו דבר בשם פסוקים עליונים, אבל גם בשם הסברה. וזה מתערבב בספרים. סברה, פסוק. במעלה יותר גבוהה. מעולך השמיים וזאת על פי תורת השם אשר הבנו. ודאי שהתורה היא הרבה יותר גבוהה. אבל אם הגויים הם ישרים והגונים, זה גם, זה כמו דברים שיש בתורה, אלא שבתורה, מה ששאלת, זה הרבה הרבה יותר גבוה לאין ערוך. בספר שמונה קבצים, בחלק ב', ערפילי תואר. למה אסור לשפוט אצל הגויים? כי כתוב בגמרא, אסור לשפוט אצל הגבחאות של גויים, או גויים, או חוגים של גויים. אפילו משפטם כמשפטנו. פוסקים אותו דבר, אתה צריך לשלם 1,400 שקל. אז זה אותו דבר, אז למה לא? הוא אומר, זה אותו פסק, אבל זה לא אותו מניע. האם המניע הוא לבנות חברה של צדק ויושר, או המניע הוא... נקמנות, שברת לי, אתה תשלם, וכן הלאה. כי מעשה, זה לא רק המעשה, זה גם המניע. המניעים בחוקות הגויים הם מניעים נמוכים. אבל יותר טוב צדק ממניעים נמוכים מאשר עוול. מה מניעים נמוכים? סדר, וזה. המלך לא יכול לתפקד. אם הם אזרחים רבים, צריך להרגיע אותם, לא שישו בשקט. טוב, עד כאן היום. למדנו בכל זאת 5 שורות, וזה משהו.